פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו נמצאים היום ביום מאוד מיוחד, שלהי יום ההילולה של רבי חיים בן עטר, אור החיים הקדוש. איש פלא, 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 פלא פלאים. פלא פלאים, פלא פלאים. אנחנו פה בבית המדרש של הרב עליו השלום, יודעים כמה הרב היה דבוק בתורתו של אור החיים הקדוש. המשך למה שלמד ממורו ורבו, הבבא סאלי, שהיה, לא היה בשבת אוכל לפני שמסיים את הלימוד של אור החיים על הפרשה. יש ורבו הסיפורים של כבוד הרב על, על אור החיים. משהו קטן ככה, כפיל שנתבונן ונבין. ירושלים, מאז החורבן, מאות שנים לא היו יכולים יהודים להיכנס לירושלים. אחרי חורבן הבית השני, שהרומאים החריבו את הגזרות אדריאנוס, אז הם החליפו את השם של ירושלים, והם חרש את ירושלים, נחרשה העיר, אנחנו יודעים. ולא הרשו להם לצאת מירושלים. אחר כך, שהיה קצת שלטון של, ירד השלטון שלהם, אז השלטון של ערבים הרשו קצת ליהודים להיות בירושלים, אבל מיסים קשים מאוד. ממש היה מאוד מאוד קשה ליהודים לגור בירושלים. מאוד קשה, ממש קשה. והרמב"ן מביא את הסיפור המפורסם, שהוא בא לירושלים, יש שם שני צבעים. זה מה שהיה בירושלים, כי היה מאוד קשה, ממש, לא הרשו לי. עד כדי כך שרבנו הארי ז"ל ברח מירושלים, ברח. ותלמידו רבי חיים ויטל בא לירושלים וברח ממנה. הוא לא יכול, הארי מילדותו הלך למצרים, חזר, לא יכול להיכנס לירושלים. אחידה, שגם כן הוא נולד בירושלים, ברח לחברון. כל כך היו הגויים מקשים על היהודים בירושלים, זה היה נורא. הם ידעו שברגע שיהודים התיישבו בירושלים, זה תם זמנם. ואור החיים הקדוש הוא זה שהצליח להקים ישיבה בירושלים. ומור אבא עליו השלום סיפר ששמע זוכר את הרב מספר, אומר, שמעתי מרבותיי ששמע איש מפי איש, עד אנשים שהיו שם, באיזה עוז, באיזה תוקף, הצליח אור החיים הקדוש להקים ישיבה בירושלים, שקיימת עד היום, ומאז נפתחו השערים. כתוב שהסמ"ם, הקליפות הגדולות, הן עומדות בשערי ירושלים. והם מנסים בכל תוקף. אז אנחנו לא יודעים מה זה הסמ"ם, אבל יודעים שכמה הגויים נלחמו שיהודים לא התיישבו בירושלים, עד ימינו אלה, כמה אובמה נלחם שלא התיישבו, לא יבנו שכונות בירושלים. מה אכפת לך, אתה יושב בוושינגטון, מה אכפת לך, מה בונים פה שכונות, האדמה שלך, האוויר שלך, לוקחים לך את הנשמה שלך, מה אתה מתערב? אני זוכר שפעם סיפר לי ראש העיר, כמה, אמרתי לו, למה אתה לא בונה? אמר לי, מה זאת אומרת, אתה מזיז פה אבן בירושלים, מתקשרים משרד החוץ של ה... מזכיר המדינה האמריקאי, אתם בונים בירושלים, מה אכפת לך אתה? חסר איש בארץ, לא, כל... זה בגלל שכל בית שבונים בירושלים, זה מחזק את הקדושה ומחליש את הסיטרא אחרא, ומי שהראשון שהצליח לפרוץ את השערים האלה, זה היה אור החיים הקדוש. זה קדושה עילאה, קדושה עילאה, קדושה עילאה שהצליחה לפצח את ה... את כוח הקליפה, ולאט לאט תש כוחה. אחר כך באו עוד תלמידים ועוד תלמידים, והישיבה הזו מאז ועד היום קיימת. וברוך השם, היום יהודים יושבים בירושלים, שמחים בירושלים, מתרחבת, יהיה רצון עד דמשק אותיות מקדש. אנחנו לומדים, עוסקים, קצת פשוט שבוע, פשוט פנחס, פנחס אליהו, צריך להבין קצת משהו, את העומק העניין.
מה היה התוכנית של זמרי ושל קוסבי בצור? סתם היה להם יצרה של עריות? אז אם ככה, למה הם באים לעיני כל ישראל? לא עושים דברים כאלה לעיני כל ישראל. מה היה העניין שלהם? למה עושים את זה לעיני כל ישראל? מה הטעם? מי שמתבונן, גם בפסוקים וגם במדרש, רואה שהמטרה שלהם היא לא פשוט, בכלל לא תמימה. המטרה שלהם היא מטרה מאוד, מאוד ברורה. צריך לזכור, כן? דבר מאוד חשוב. כל האירוע הזה של בנות מדיין ובנות מואב מתרחש לא בשנה ה-40, בסוף השנה ה-40, שכבר אהרון מרים הלכה לבית עולמה בחודש ניסן, אהרון בחודש אב, משה, אנחנו יודעים שבזין אדר, אבל זה ברור, ידוע שהוא כבר נגזרה עליו הגזרה, כבר מחודש ניסן, כן, שם בקדש, שלא לא ימנתם בי להקדישני, בקדש זה היה, כן? אז מי, זה ידוע, ידוע שהוא לא נכנס לארץ, והם אומרים להיכנס לארץ, אז ידוע שזה כבר מסתיים דור של הנהגה, ומתחיל דור חדש. מי היו המנהיגים עכשיו? אחרי משה ואהרון ומרים, מי יהיו המנהיגים? כן? אז בא נשיא שבט שמעון, והוא רוצה להיות המנהיג. איך אנחנו יודעים? נקרא לכם את המדרש, אורך החמלו במדרש, כתוב ככה. ויאמר משה לשבטי ישראל, הלך שבטו של שמעון אצל זמרי בן סלו, אמרו לו, הם דנים בני נפשות, ואתה יושב ושותק. מה עשה? הלך וקיבץ 24,000 מישראל, והלך אצל קוסבי ואמר לה, שמעי לי. אמרה לו, בת מלך אני, וכן ציווה לי אבי, לא תשמעי לה לגדול שבהם, רק המנהיג שלהם. אתה המנהיג? היא אומרת לו. אמר לה, בטח, אני נשיא שבט, ולא עוד, אלא שאני גדול ממנו. למה? שמעון הוא השני, ולוי הוא השלישי. אני לפניו, אני לא יכול להיות המנהיג עכשיו. כן? מה עשה? הלך, אנחנו יודעים שמה שעשה קורח, קורח גם כן אמר. מה זאת אומרת, אני לפני עוזיאל, בגיל, ו-250 ראשי סנהדראות, ודתן ואבירם ואליאב, כולם היו מבני ראובן, כן? מה עשה? תפס את קוסבי בצור, והוא הולך להטריס נגד המנהיגות של משה. זה לא רק עניין של עריות, זה עניין של מנהיגות, כן? הלך והביאה, תפסה בבלוריתה, והביאה אצל משה, אמר לו, בן אמרם, בן אמרם זה ביטוי של זלזול, כן? זו אסורה ומותרת, ואם תאמר אסורה, בת יתרו מי תירא לך? נו, זה התקפה מול משה. הוא עושה את זה לעיני כל ישראל, כי הוא רוצה להשפיל את משה. ולומר, אני המנהיג, אתה סתם משקר. אתה לא ראוי. יש פה ערעור על המנהיגות. למה הוא עושה את זה עכשיו? הוא עושה את זה כי הוא יודע שכתוב פסוק, אין שלטון ביום המוות. בזמן החולשה, אין שלטון. כן? והוא רוצה לקחת את המנהיגות. נתעלמה ממנו הלכה, ממשה רבנו. הוא לא ידע לענות לו. מה, אתה לא יודע להגיד לו תשובה? זאת התגיירה? זאת לא התגיירה? הלכה פשוטה, כל אחד ידע להגיד את התשובה הזאת. גאו כולם בבכייה. ואנו דכתיב והם הבוכים פתח אוהל מועד. וירא פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, מה ראה? ראה מעשה ונזכר הלכה. משה לא זוכר והוא זוכר, למה? למה נתעלמה ממנו הלכה? כדי שיבוא פנחס ויקח את המנהיגות שלו. זו המטרה.
אמר, לא כך לימדתני ברתיחה מהר סיני, הבועלת הנוכרית קנאים פוגעים בו. אמר לו, קריינה דאיגרתא אי לבב פרוונקה. אם משמיים השכיחו ממני והזכירו לך, זאת אומרת, זה התפקיד שלך. קום ועשה מעשה. ומאותה שעה, פנחס הופך להיות הכהן הגדול. איך אנחנו יודעים את זה? קודם כל, במלחמת מדיין כתוב, וישלח אותם משה אלף למטה, אותם ואת פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, וכלי הקודש, חצוצרות התורה בידו, וגם בסיפור של בני גד ובני מנשה, בני גד ובני ראובן, שהם בונים מזבח בספר יהושע, אז כתוב, וישלחו בני ישראל אל בני ראובן, אל בני גד ולחצי שבט המנשה, אל ארץ הגידן, את פנחס בן אלעזר הכהן. הוא בא אליהם ואומר להם, מה אתם בונים מזבח? מה אתם רוצים להיפרד מעם ישראל? מה אתם עושים לכם מקדש נוסף? לא, לא, זה רק תזכורת לי. אם זה רק תזכורת, זה בסדר. אבל הם עושים מזבח, והוא בא אליהם כמנהיג. אתם לא יכולים לעשות מזבח נוסף. לא יהיה פה שתי מקדשות. וגם בסיפור של פילגש בגבעה, אז כתוב שפנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן עומד לפניו הימים ההם, והם באים אליו לשאול באורים ותומים. זאת אומרת, הוא הופך להיות המנהיג של עם ישראל. אז יש פה מטרה. יש פה אחד, כן, שרוצה גויה, כמו אחאב, שנשוי מזבל בת מלך צדונים, כן, והוא הולך להנהיג את ישראל על פי הרוח שלה. גם פה. באים מואב ומדיין, הם אומרים, רגע, מואב עתיד לצאת מאיתנו דוד המלך, רות, נכון? כתוב, בשכר מבית קורבנות שהקריב בלעם, בלק, נכון? זכה ויצא ממנו רות. אז אנחנו שייכים להנהגה. מדיין בכלל, ציפורה באה ממדיין. הם מרגישים שותפים. הם רוצים לקחת את ההנהגה. בא פנחס ואומר, ההנהגה של עם ישראל היא רק בידי עם ישראל. לא ניתן לאיזבל ולא ניתן לקוסבי להיות מלכה בישראל, כמו לקלקל את עם ישראל. ולכן פנחס זה אליהו. כי גם בימי בית שני כתוב ש... היו צרים של יהודה ובנימין, גשם הערבי, סנבלת אחורני, הם באו מה הם באו? הם באו, בואו גם אנחנו נעזור לכם לבנות בית המקדש. אומר להם עזרא, לא לכם ולנו לבנות בית אלוקינו. לא רוצים אתכם, שלום, לכו, הצידה. אבל זה לא מחזיק מעמד, כתוב שמבני אלישיב, היה חתן לשכניה בן ערך. זאת אומרת, הם באו להתחתן עם המנהיגות של עם ישראל כדי לשלוט, והוא בונה להם לשכה בתוך בית המקדש, לגוי הזה. כשמגיע נחמיה ורואה את זה, תופס אותה וזורק אותה מכל המדרגות. מה אתה עושה פה? מי הכניס פה גוי לבית המקדש? הבית השני, כשמנסים להקים את הבית השני, אותו דבר. מביאים גוי, מתחתן עם אלישיב שהיה הכהן הגדול, אז הם מהנכדים שלו, מתחתנים עם גויות, בונים להם לשכה בתוך בית המקדש, הכל בסדר, למה לא, מה יש? תיקון עולם במלכות שדי. זה בלבול נורא והיום, לצערנו, אני צריך לומר לכם, שאצל הרפורמים יש היום אמירה, נוראה, שיהודי שמתחתן עם יהודיה הוא גזען, והתיקון הבשורה הגדולה לאנושות זה יהודי שמתחתן עם גויה. השם יחזיר אותם בתשובה שלמה. הבלבולים האלה זה הבלבולים שכבר היו אז, כן? שזמרי בא ואומר, רגע, מה ההתבדלות הזאת? מה הגזענות הזאת? מה האומניות הזאת? מה, רק להתחתן עם יהודים, בוא נתחתן עם גויות, יותר טוב, השם יראה, הנה. לעיני כל ישראל, בוא נראה לכם עכשיו, הנה משה הלך, אנחנו עכשיו נעשה תיקון עולם במלכות שדי. זה לא משהו מקרי.
לכן כתוב שהמלחמה היא בראשי העם, כי הם הולכים איתו, וזה מרד להביא 24 אלף אנשים שיעמדו איתו, 24 אלף זה עוצמה, זה ההפגנה הכי גדולה שיכולה להיות. מפגינים נגד משה רבנו, אנחנו עכשיו ניקח את המלוכה. ואליהו אומר לא, המלוכה תהיה בקודש. ולכן, לפני הגאולה השלמה, כן, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לדאוג שההנהגה של עם ישראל לא תהיה חליל התערובת של גויים ויהודים. כי הבלבול הזה אתה מגיע תמיד, לפני גאולה, לפני בית, לפני כניסה לארץ, בזמן יהושע, לפני הכניסה לארץ, בזמן הכניסה לארץ, בזמן עזרא ונחמיה, וגם בדורנו. ובשביל זה אליהו בא ואומר, אין דבר כזה. זהו. אנחנו השבוע, י"ז בתמוז. שמעתי פעם מהמחותן שלנו, הרב גרינברג, הביא מהחתם סופר בדרשות דבר מבהיל, להבין מה מעלת י"ז בתמוז. מעלת אני אומר, כן מעלת. כתוב שעתידים, עתיד היום הזה להיות לסלון שמחה לכל בית ישראל. מצד אחד, פעם שמעתי מהרב נריה שאומר, י"ז בתמוז זה יום שבו זכינו ללוחות ראשונות. יום כיפור זה יום שבו זכינו ללוחות שניות. בעינינו כולנו, יום כיפור זה היום הכי חשוב ומקודש, נכון? כיפור, זכינו ללוחות שניות, לכן כהן גדול נכנס לקודש הקודשים, איפה שנמצאים הלוחות. כל יום כיפור, נכון? למה? כי זה היום שבו קיבלנו לוחות שניות. אבל לוחות ראשונות זה מעלה הרבה יותר גבוהה מלוחות שניות. במה המעלה? אומרים בשם הרבי מחב"ד, שלוחות ראשונות, הכתב היה חקוק, מיני ווה. בלוחות שניות זה כתוב, וכתבתי על הלוחות, הדברים אשר היו לוחות, זה חיצוני, כן? זה הבדל גדול. לוחות ראשונות, אם היינו זוכים, היינו מקבלים אותם בי"ז בתמוז, זה יום יותר מיום כיפור. זה שמעתי מהרב נריה, ומהרב גרינברג שמעתי, דבר מעניין. בשם החתן סופר, אומר, כתוב על רות, שהיא שווה עם רות המואביה משדה מואב בתחילת קציר שעורים. מתי זה? אומר רש"י, בקצירת העומר הכתוב מדבר, שזה תצזיין בניסן, נכון? היא נשארת שמה עד סוף קציר חיטים. קציר חיטים זה אחרי קציר שעורים. כמה זמן לוקח מתחילת קציר שעורים עד סוף קציר חיטים? במדרש רבה, רות, פרשה A, כתוב, אמר רבי שמואל בר נחמן, מתחילת קציר שעורים עד כלות קציר חיטים, 3 חודשים. בסדר? תראו איזה דבר, למה אני עושה פה את החשבונות, תכף תראו איזה דבר יפה. כן? אז זאת אומרת, כל הימים האלה 3 חודשים, רות נמצאת בשדה של בועז, והיא מלקטת את השעורים, פעם בקציר שעורים, אחר כך בקציר חיטים, כן? סוף 3 חודשים, מתי זה יוצא? יוצא בליל תצזיין בתמוז, נכון? מתצזיין בניסן, 3 חודשים, תצזיין בתמוז, זה הזמן שהיא באה אל הגורן, בסוף תקופת קציר חיטים. הוא אומר לה, אני לא יכול, יש גואל שקודם אליי, נכון? אז ביום הוא בא לשער, הוא קורא לפלוני אלמוני, הוא אומר, תשמע, אתה רוצה לגאול את נחלת אלימלך, אז תיקח את רות לאישה. הוא אומר, לא רוצה לקחת את רות, נכון? אז זה יוצא מתי? ביום תצזיין בתמוז. אומרת, היא חוזרת ואומרת לרות, תשמעי, אומרת לה, תדעי לך, יש פסוק אומר, ותאמר שבי ביתי עד אשר תדעי נחיפול דבר,
כי לא ישקוט האיש, כי אם קילה הדבר היום. היום ייגמר הסיפור. למה היום? כי הוא למעשה מתחתן איתה באותו לילה. זה ליל י"ז בתמוז. באותו לילה היא מתעברת. אמרו חכמים במדרש, באותו יום, י"ז בתמוז, באותו יום הוא נפטר. יוצא מכאן שלדת עובד אבי דוד, אבי אבותיו של משיח, מתי הייתה? ליל י"ז בתמוז. ליל י"ז בתמוז זה יום שבו אנחנו זוכים, עם ישראל זוכה ללדת, ללדת עובד שהוא אבי אבותיו של המשיח. צריך גם לדעת ולזכור שביום הזה אנחנו יודעים שבתשעה באב נולד משיח עצמו. זאת אומרת, י"ז בתמוז נולד אבי אבותיו של המשיח, בתשעה באב נולד המשיח בעצמו. זאת אומרת, הימים האלה ימים שמסוגלים לגאולתם של ישראל. זה המיוחד בימים האלה, שיש להם מעלה שהם מיוחדים לגאולתם של ישראל. זה מעלה גדולה. אבל מה? כשאנחנו לא זוכים, אז היינו יכולים לקבל את הלוחות הראשונות, לא קיבלנו, הפסדנו, נעשה העגל. היינו יכולים שיוולד המשיח, זכה בועז, התגבר על כל המניות, נולד עובד, אבי דוד. תשעה באב, כמו שאמרנו, זה יום שבו עתיד להיוולד משיח. יש בספר דניאל כתוב, בשנת 3 לקורש, מלך פרס, דבר נגלה לדניאל. יש שם הסיפור, הוא מתאר שם הסיפור. מה הסיפור? בימים ההם, אני דניאל, הייתי מתאבל 3 שבועים ימים. 3 שבועות, כן? לחם חמודות לאכלתי, ובשר ויין לא בא אל פי, וסוך לא סחתי עד מלות 3 שבועים ימים. 3 שבועות מתאבל דניאל. למה הוא מתאבל? אומר שם הרש"י, מסיבה פשוטה, בשנה אחת לקורש, קורש מכריז ואומר, עם ישראל, מי בכם בכל עמו, השם אלוקיו עמו, לכו תבנו את בית המקדש אשר בירושלים. כך הוא אומר, לכו תבנו בית מקדש. כן? נקרא לכם את הפסוק. ובשנה אחת לקורש מלך פרס, לכנות דבר השם מפי ירמיהו, העיר אדוני את רוח קורש מלך פרס, ויעבר הכל בכל מלכותו וגם המכתב לאמור, כה אמר קורש מלך פרס, כל ממלכות הארץ נתן לי אדוני אלוהי השמיים, והוא פקד עליי לבנות לו בית בירושלים אשר בירודה, מי בכם בכל עמו, היא אלוהיו עמו, ויעל לירושלים אשר בירודה, ואיבן את בית אדוני אלוהי ישראל, הוא האלוהים אשר בירושלים. זה בשנה אחת לקורש. בשנה 2 לקורש, כן, הם עולים, והם מנסים להקים את, את בית המקדש, והיא החודש השביעי, ויאספו כל, כל העם כאיש אחד אל ירושלים, ובחג הסוכות מקריבים קורבנות, ובשנה השנית לבואם, בחודש השני, הכוונה באייר, מתחיל זרובבל בן שלתיאל, לייסד את ההיכל, ויסדו את היכל אדוני, ויעמידו כהנים, מלבושים וחצוצרות, ואז במקום לשמוח הם בוכים, ונעצר את הבנייה, וצרי יהודה בנימין סוחרים עליהם להפיץ, וקורש עוצר את הבנייה. למה עוצר את הבנייה? כי במקום לשמוח הם בוכים. יש לכם הזדמנות, יש לכם הזדמנות להקים את הבית השני, והם אומרים, זה לא רציני, זה לא יפה, זה לא מתאים, זה לא כמו שצריך. לא, לא, הם לא שמחים, הם בוכים. הם בוכים, הם כותבים סנבלט אחורני וגשם הערבי, והם כותבים אחר כך מכתב לקורש, קורש עוצר את הבנייה. קורש עוצר את הבנייה, דניאל מתאבל.
שלוש שבועות הוא מתאבל, אומר הטור, בשם הירושלמי, שלושת השבועות שבין י' ז' לתמוז ותשעה באב, כן, הם כנגד שלושת השבועות שהתאבל דניאל. ולמה הוא התאבל? כי הייתה להם אפשרות להקים את הבית השני והם לא הקימו אותו. היכה לך הזדמנות, למה לא עשית את זה? למה הלכת ברפיון ידיים? למה בכית? למה בכית? תשמח, הנה, מתגשם את הנבואה שאמר ירמיהו, למלות 70 שנה, הנה, עברו 70 שנה, וקיבלת רשות, תבנה, תשמח, למה אתה בוכה? למה אתה נחלש? למה אתה מרפא ידיים? בימים ההם אני דניאל הייתי מתאבל 3 שבועות, כן? אחרי 3 שבועות שהוא מתאבל, מלאך נשלח אליו, ויאמר אליי, אל תירא דניאל, כי מן היום הראשון שנתת את לבך להבין, לטענות לפני אלוהיך, נשמעו דבריך, ואני באתי בדבריך. אומר לו המלאך, דע לך, אתה חושב שאתה 3 שבועות מתאבל, ואתה צועק לפני ריבונו של עולם, איפה בית מקדש? אתה חושב שהצעקה שלך הד באוויר? לא. מן היום הראשון, אף נתת את ליבך להבין ולהתענות לפני אלוהיך, נשמעו דבריך, ואני באתי בדבריך. והוא אומר שהוא שר מלכות פרס עומד כנגדי, זה השר של כורש, 21 יום, והנה מיכאל, אחד השרים הראשונים, בא לעוזרני, ואני נותרתי שם אצל מלכי פרס. הוא אומר, אתה פה יושב ומתאבל, אני מהדיבור שלך, מהאבל שלך, מהצער שלך, מהתפילות שלך, מהתיקון חצות שלך, אני מזה מקבל כוח להיאבק בשר של כורש. הוא עצר את הבנייה, אני נלחם איתו. למה? כי יהודי אכפת לו. אומר הטור, זה סוד 3 השבועות. כל מה שאנחנו עושים בשלושת השבועות, זה בשביל זה. בשביל מה? כמו דניאל, שהוא אכפת לו, והוא צועק, והוא מתאבל, והוא מבקש, זה גורם למעלה צער כוח לכל פמליה של מעלה, להילחם נגד שרו של פרס שעוצר את הבנייה. ויאמר, אל תירא איש חמודות, שלום לך, חזק וחזק. ובדברו עמי התחזקתי, ואומר ידבר אדוני כי חיזקתני. דניאל מקבל חוזק, מקבל אומץ, מקבל כוח, כנגד הרפיון שהיה לאלה שיסדו את הבית השני, שהם יסדו אותו, ונחלשו, ומהחולשה שלהם קרה מה שקרה. כן? אבן עזרא שואל שאלה. אומר אבן עזרא, יש לי תמוע. איך טעה דניאל? שהנביא וחכם. הרי הפקידה של ירמיהו בפועל הייתה רק אחרי 19 שנה. איך דניאל טועה? כתוב עליו שהיה חכם. איך טעה ב-19 שנה? כך שואל אבן עזרא. והוא אומר שהוא הלך לשאול את רבי יהודה הנביא. כן? ושאל אותו, תגיד לי, איך יכול להיות? שני חכמים, גאוני ישראל מהראשונים, רבי יהודה הלוי ואבן עזרא, דנים בשאלה. הוא אומר, והתשובה היא שהיו שתי פקידות. פקידה אחת הראשונה של כורש הייתה לבנות את ירושלים. זה פקידה. פקוד יפקוד, יש שתי פקידות. פקידה אחת, לבנות את ירושלים. כן? לעלות לארץ, כי ככה אומר הפסוק, כי הנביא אמר על כורש, הוא יבנה ביתי וגלותי, הוא יבנה עירי וגלותי ישלח. לא ביתי, הוא כורש טעה. השליחות שלו הייתה לבנות את ירושלים ולהעלות יהודים לארץ,
מה שאנחנו אומרים השם, כן? בונה ירושלים השם, נדחה ישראל לכנס. זה שליחות אחת. עוד לא הגיע זמן בית מקדש. בית מקדש זה שלב שני. ולא יתנבא שיבנה הבית. אבל זה השלב הראשון. וכך הפסוק אומר, כי כה אמר אדוני, כי למלות לבבל 70 שנה, אפקוד אתכם, והקימותי עליכם את דברי הטוב, להשיב אתכם על המקום הזה. עצם העובדה שעם ישראל חוזר לארץ ישראל, ובונה את ירושלים, זאת נקראת פקידה. פקוד יפקוד. יש פקידה שנייה, שזה פקידה של בית מקדש, וזה קורה 19 שנה אחר כך, בזמן דריווש השני, שבזמן דריווש השני, אחרי תקופת מרדכי ואסתר, הם זוכים באמת לבנות את הבית, את הבית השני, שעליו נאמר, גדול יהיה הבית הזה אחרון מן הראשון. למה אני מזכיר את כל הדברים האלה? כדי להבין ששלושת השבועות זה לא סיפור על מה שהיה. זה לא סיפור על... דניאל לא מתאבל על כך שמנשה הקים מצלם בהיכל. הוא לא מתאבל על זה שבזמן בית ראשון נפרצה העיר. או שבזמן יציאת מצרים עשו את העגל ונשתברו הלוחות. הוא מתאבל על מה שקורה בימיו. למה בימיו עם ישראל לא צועק על בית מקדש? לא אכפת לו. למה הוא עושה את הכל ברפיון ידיים? למה עולים רק 42 אלף איש? למה חומות ירושלים שבורות? למה הן שרופות? למה יהודים בארץ ישראל מתחתנים עם גויות? למה הם לא שומרים שבת? למה הם נחלשים? והוא בא דניאל ומנסה לעורר אותם. והוא בוכה וצועק 3 שבועות. והצעקות שלו מעוררות פמלה של מעלה והוא מנצח בסופו של דבר. הוא אומר לו, נלחמתי ועצרתי אותו. כי אילולי הצעקות שלו, מי יודע מה היה קורה? מה היה קורה? והצעקות שלו הועילו, והתפילות שלו, ולכן אומר הטור, גם אנחנו אותו דבר. אנחנו בשלושת השבועות האלה מעלים על ליבנו את האכפתיות שיהיה לנו ירושלים שלמה ובנויה, ושיהיה בית מקדש בנוי ושלם. זה העבודה שלנו, זה העבודה הרוחנית, וכל העבודה הרוחנית שאנחנו עושים בתקופה הזאת של שלושת השבועות זה בשביל זה. אחד הדברים שאנחנו מתפללים עליהם זה השיקוץ שנמצא בבית המקדש. כתוב שאחד הדברים שקרה בבית המקדש זה שהעמידו צלם בהיכל, כן? לצערנו, עד היום יש לנו את הדבר הזה. עד היום. עד היום יש שם צלם. יש צלם, כן? איך כתוב שמה? ומעט אוסר התמיד, שזה היה י"ז בתמוז, ולתת שיקוץ שומם. הגמרא שואלת, למה כתוב שיקוץ שומם? הרי פסוק, באותו פסוק כתוב, ישבית זבח ומנחה, הכוונה בוטל התמיד, ועל כנף שיקוצים משומם. אז הוא שואל, היה שם שיקוצים או שיקוץ אחד? להבדיל, היו שם 2 עבודה זרה, כמו הקורבים, או היה אחד? כן? אמר רבא, תרי אבו. באמת מנשה העמיד שם 2, כמו הקרובים. אבל, בשונה מהקרובים שהיו פניהם משל אחיו, מה עשו השיקוצים של מנשה? הלכו מכות. ונפל חד על חברה. וטבר לה לידה. שבר לו את היד. וכשנשברה היד שלו, הוא כבר לא נחשב פסל. כי הוא ביטל אותו מהיות פסל, נשאר אחד. כן, זה... מי שירצה לראות בזה רמז, מותר לו. מה זה הקדושה? פניהם משל אחיו? זה הקדושה. וחלילה כשעם ישראל נחלש, אז אין פניהם משל אחיו, או חצי פניהם משל אחיו. והתומעה זה ש... שני השיקוצים מרבצים אחד לשני. שמכיוון שהשיקוצים זה אחד כנגד הזכר ואחד כנגד הנקבה, אז בקדושה
זה, ואהבת לרעך כמוך. ובתומעה, כל היחס בין האיש, בין הזכר לנקבה, זה מכות. מכות ולשבור את היד. הגמרא אומרת, מי העמיד צלם בהיכל? אומרת הגמרא, זה מנשה. כן? והגמרא מספרת איך הדבר הזה היה. אבא של מנשה, הסבא שלו יותר נכון, אחז, אבא של חזקיה, כתוב עליו שהוא העמיד צלם בגג, שנאמר, ואת המזבחות אשר על הגג על יד אחז. הוא העמיד מזבחות לעבודה זרה על הגג. כן? לכן כתוב שבימיו קבע נר המערבי של המנורה. בתוך הבקדש היו עובדים עבודת קדושה, והוא למעלה, זה, ואז הוא סגר, אחז את, נעל את השערים של, ה, של, של המקדש, זה היה בי"ח אב. לכן יש עד היום אנשים שצמים בי"ח אב, כי זה היום שבו קבע הנר המערבי. חזקיהו החזיר את העבודה לבית המקדש. עשה קורבן פסח, כידוע מפורסם. הבן שלו זה מנשה. מנשה מחזיר את העבודה הזרה. כתוב שבהתחלה, ויבנו, ויבן מזבחות לכל צבא השמיים בשתי חצרות בית השם. בהתחלה הוא עושה את המזבחות בחצרות, אחר כך הוא קיבל אומץ ושם את העבודה הזרה בהיכל, וישם את פסל הסמל אשר עשה בבית האלוהים, לא בקודש הקודשים, בהיכל. זה מנשה, כן? ואחר כך הביא פסילים הרבה, והעמיד עשירים ופסילים. אמר רבי יוחנן, בתחילה בנה פרצוף אחד, בסוף ארבעה פרצופים, כמו המרכבה של השכינה, כדי שתראה השכינה ותכעס. אמון, שזה הבן של מנשה, הכניס את הפסל לתוך קודש הקודשים, שנאמר, כי קצר המצה מהסתרע והמסכה קצרה כי התכנס. אומרת הגמרא, שמאותו יום שבו מנשה הכניס צלם להיכל, מה קרה? אמרנו, כשאחז שם את המזבחות על הגגות, נכבה הנר המערבי, שזה עדות לשכינה, כן? זאת אומרת, הסתלקה השכינה מישראל. אבל בשעה שמנשה מכניס כבר את הפסילים לתוך ההיכל, אמר רבי זוטרא בר טוביה על בית המקדש, למה נקרא שמו יער? תכתיב בית יער הלבנון, לומר לך, מה יער מלבלב, אף בית המקדש מלבלב. הכל מלא חיים. כל אבן, כל עץ שהיה בית המקדש, היה צומח, כמו המטה של אהרון. הכל היה מלבלב. כל הקורות שהיו בבית המקדש, הכל היה נראה כמו גינה הכי יפה שיש. ריח לא כלבנון, כתוב שהריח של, כשהיה בנה שלמה בית המקדש, הלך הריח מסוף העולם ועד סופו. ריח טוב. ריח טוב. התמלא העולם כולו בסמים, כמו מתן תורה. אז כך היה בזמן ששלמה בונה בית המקדש. כל שיר השירים שאנחנו קוראים אותו, נכון? כולו מדבר על הריחות הטובים. למה איזה ריחות הטובים? כשנבנה שיר השירים אשר לשלמה, כשבנה שלמה בית המקדש, התמלא העולם כולו בסמים. למה? כי כל העצים היו פורחים. פורחים. לכן נקרא שמו בית יער הלבנון. דאמר רב הושעיה, בשעה שבנה שלמה בית המקדש, נטע בו כל מיני מגדים של זהב, והיו מוציאים פירותיהם בזמניהם. וכיוון שהרוח מנשבת בהם, משירים את פירותיהם, שנאמר, ירעש כלבנון פריו, ומהם הייתה פרנסה לכהונה. וכיוון שנכנסו גויים להיכל, יבש, שנאמר, הוא פרח הלבנון ומלל, ועתיד הקדוש ברוך הוא להחזיר לנו, שנאמר, פרוח תפרח ותגל, אף גילת ורנן, כבוד הלבנון ניתן לה. כך אומרת הגמרא ביומא, כן? ומסבירים חכמנו במדרש, מה פירוש נכנסו הגויים להיכל, שבשעה שרצה מנשה להעמיד צלם בהיכל, אז הוא אמר ליהודים, בואו תכניסו את הצלם להיכל, בא בהתחלה בחצר, רוצה להכניס אותו להיכל, כן? אף אחד מהיהודים לא הסכים. אז הוא לקח גויים, לקח גויים, שכר אותם, כדי שישימו אותה, את הצלמים בהיכל. וזה היה בי"ז בתמוז.
י"ז בתמוז, איבדנו את הבית חיינו. אנחנו אומרים, חרחם על ציון כי היא בית חיינו, נכון? אנחנו אומרים את זה בתפילה של מוסף של שבת ראש חודש, כן? נוטל כבוד מבית חיינו. מתי זה היה נוטל כבוד מבית חיינו? מתי המקום הזה הפך להיות יבש, בלי חיות? מתי זה הפך להיות לטומאה ולרשעה? בי"ז בתמוז. ואנחנו גם היום יודעים שכשרצו המוסלמים לבנות את המסגד שלהם, יש לכם עולם מלא, תבנו במכה, תבנו במדינה, תבנו ברבת בני עמון, תבנו בקהיר, חסר לכם איפה לבנות? במכה, בג'דה, חסר להם מקומות, בטהרן, באיראן, באיספהאן, בשיראז, תבנו, יש לכם 22 מדינות, מה אתם בונים בבית המקדש? למה אתם בונים דווקא שם? למה מקום הקודש? על זה היה דבר ליבנו, על אלה חשכו עינינו, על הר ציון ששמם שואלים ילכו בו. מה השואלים האלה עושים שם? למה? מה זה הדבר הזה? חסר לכם מקום? זה כמו מנשה. כמו מנשה שהולך ומעמיד צלם בהיכל דווקא. כמו אחז, כמו עמון. זה דבר מאוד שאנחנו עליו מתאבלים. אבל הדרך היא שאנחנו יודעים שהדרך היא לתקן את זה בזה שאנחנו רוצים. אתה תקום תרחם ציון כי עת לחננה כי בא מועד כי רצו עבדיך את אבניה ואת עפרה יחוננו. אז לכן כתוב שיש נוהגים לא לאכול בשר ולא לשתות יין כל שלושת השבועות. והמקור כמובן זה מדניאל, מה שהזכרנו מקודם, שכתוב לחם חמודות לא אכלתי ובשר ויין לא בא אל פי, וסוך לא סחתי, עד מנות שלושת שבועים ימים. ויש מטענים שלושת השבועות האלה, כמו שעשה דניאל. זה לא להלכה, מה שאמרתי לכם, אבל אם אתם תראו מישהו שעושה ככה, תדעו לכם איפה המקור. המקור זה מפה. הנה, זה מופיע בהלכה. זה לא הלכה שמחייבת, זה חסידות. אבל גם מי שלא עושה את החסידות הזאת, צריך לדעת, מה היחס לשלושת השבועות? זה היחס. עכשיו צריך לדעת. אנחנו בדור שהכי קרובים לבית המקדש. הכי קרובים. דעו לכם שמיום חורבן בית שני עד היום הזה, לא היה יום שהיינו קרובים לבית מקדש כמו היום הזה. למה קרוב? כי ירושלים בידינו, הר הבית בידינו, כך אמר מותגו, נכון? היום הערבים נחלשים, החולשה הכי גדולה שיכולה להיות. הכי גדולה. רק להזכיר לכם, שרק בשבוע האחרון, כן? התבשרנו על ידי הצוררים הכי גדולים שלנו. שר הבריאות של איראן. רזה רייסי, כך שמו. שם רשעים ברכב. הוא בישר ואמר, שבשני מחוזות גדולים מאוד באיראן, אחד קוראים לו קום, אחד קוראים לו גילן, שני מחוזות ענקיים ליד טהרן, 40% מהתושבים חולים בקורונה. בטהרן עצמה גם כן 15%, בכל המדינה גם כן הרבה מאוד אנשים, לפי חשבון פשוט זה משהו כמו 10 מיליון, כמו כל העולם כולו. פלט את זה, מי שלא מבין, שילמה כל הסיפור הזה של המסכות ושל הזה והרעשנים. שילמה כל זה. הקדוש ברוך הוא עושה דין ברשעים. עכשיו, עם ישראל לא יושב בשקט. הכתוב, מלכות הרשעה מהרה תעקר, ותשבר, ותחלם, ותכניעם במהרה בימינו. אז אנחנו יודעים כולנו שבשבוע האחרון המתקן בשירז נשרף. ובפורצין הזה היה שם פטריה ענקית, כל טהרן התעוררה, זה גם כן שבוע שעבר, ובנתנז אומרים שכל הצנטרפוגות שלהם התפוצצו, מי יודע מי עשה את זה, נכון? אף אחד לא יודע. באהואז גם כן התפוצץ להם השבוע משהו, תחנת כוח, בקיצור כל יום השתבח שמו.
אנחנו צריכים לעשות מסיבה. להודות להשם. כי ההורים האלה, הרשעים האלה, הם אומרים שעניינם לעשות פתרון סופי לעם ישראל. ארורים, ארורים כל הרשעים. זה מה שהם אומרים. זה לא אני אמרתי, והם משקיעים בזה מיליארדים. והם משקיעים מיליארדים בחמאס, ומיליארדים בחיזבאללה, ומיליארדים בסוריה. מה יש לך? מה עשינו לכם? ממש. לא יאומן. אגב, שתדעו, למה קוראים להם איראנים? פעם קראו להם פרס. איך התחלף השם לאיראן? זה הכל בזכות הצורר הגרמני. הוא חידש שהגרמנים זה גזע משובח, גזע ארי. והגזע הזה הגיע לגרמניה מאזור איראן. אז הם אמרו, אם אנחנו שורש הגזע הארי, גם אנחנו נקרא לעצמנו איראן. על שם הגזע הארי. הלך זרזיר אצל עורב. ואלה רוצים פתרון סופי, ואלה רוצים פתרון סופי. והקדוש ברוך הוא מכה אותם, כי מכו הם חה. וזה לא נגמר. אנחנו צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא להודות ולהלל. כמו פורים. להודות ולהלל. הקדוש ברוך הוא עושה לנו ניסים כאלה גדולים. והם אלה שמתדלקים את כל השונאי ישראל. מהם מחמשים אותם, את המנהרות, את הטילים, את הכל, שכולם מכוונים עלינו. בשביל מה? מה אכפת לכם? מה, מי אכל לכם ללחם שלכם? מה אתם מתעסקים איתנו? אומר הקדוש ברוך הוא, מי שנוגע בישראל, כאילו נוגע בבבת עיני. והנה הקדוש ברוך הוא אומר, קץ שם לחושך. ותרוח אטומה אוויר מן הארץ. ואנחנו רואים כל יום. יראו עינינו וישמח ליבנו. רואים כל יום. אדם צריך כל יום להגיד מזמור לתודה בשירים וריקודים. להגיד כל שבת נשמת כל חי עם כל הלב והנשמה. להגיד מודים על ניסך שבכל ימינו, בכל העוצמה שהוא יכול. איזה טובות עושה לנו הקדוש ברוך הוא בדור הזה. בזכות בחורנו הטובים והיקרים, שהקדוש ברוך הוא ישמור אותם, שלא יתפס אף אחד מהם, שלא ינזק אחד מהם, שיהיה להם ברכה והצלחה, ושימשיכו בכפל כפליים. אנחנו מתפללים בכל שלושת השבועות, אז יש כמה וכמה הלכות שקשורות בזה. כתוב, בשולחן ערוך אומר, טוב שלא לומר שהחיינו, בין המצרים על פרי או על מלבוש, אבל על פדיון הבן אומר, ולא יחמיץ המצווה. למה? בגלל שאלה. כי באבלות, לא עליכם, מותר לברך שהחיינו. כן? אם כתוב, לא נוהגים, אבל נגיד לכם את ההלכה. ההלכה אומרת שאם מישהו נפטר לו, לא עליכם, איזה אחד מקרוביו, שהוריש לו הירושה, מברך ברוך דיין אמת על הפטירה, ושחיינו לירושה. הם לא נוהגים, כי זה נשמע לא טוב, אבל ככה ההלכה. זאת אומרת, מותר לברך שהחיינו באבלות. אז למה אומר שולחן ערוך לא לברך שהחיינו בין המצרים? כן? מקשים הגר"א ואחרים. והתשובה היא, מכיוון שאנחנו לא אומרים, לא בגלל אבלות אנחנו מברכים שהחיינו, בגלל שהתקופה היא תקופה שזה, היו בה חמש אסונות גם בבית ראשון וגם בבית שני. על זה נאמר, מגלגלים חובה ליום חייו. כן? ולכן בתקופה הזאת אנחנו מאוד נזהרים, כתוב, לאדם לא ייקח את משפחתו למקום סכנה בתקופה הזאת, כי זו תקופה מסוכנת, כן? כתוב, יש פסוק אומר, כל רודפיה ישגוע בין המצרים, שבהם כתב מרירי שולט, כתוב, מדבר באופל יהלוך, מכתב יסוד צהריים, לכן הרב היה אומר, צריכים להיזהר, לא ללכת למקומות מסוכנים, לא לאכול פירות לא שטופים, אנחנו עכשיו עם התקופה של המסכות האלה, אז מי שלא יקפיד כל הזמן עם המסכות, בין המצרים תקפיד כפליים. ואם הלכת המסכה רק עד מתחת לאף, עכשיו תשים אותה על אף. ואם לא שטפת ידיים מספיק, תשטוף ידיים יותר. ואם ויתרת לעצמך, עכשיו יותר. אתה לא עושה את זה לא בשביל שר הבריאות ולא בשביל המלל. אתה עושה את זה כדי
לא תדבק ולא תדביק. כן, אנשים צריך להיזהר. עוד כתוב, שבוע שחל בו תשעה באב, אסורים לספר ולחבס. וכתב הרמה שנוהגים מראש חודש לתקופת כיבוס, אבל תספורת נוהגים להחמיר מי"ז בתמוז. ספרדים נוהגים כמו השולחן ערוך, אשכנזים נוהגים כמו הרמה, והרב אמר שדעת האריז"ל היה כמו הרמה, דהיינו מי"ז בתמוז, וטוב להחמיר ככה. גם כדי להראות שאנחנו לא שונים, זה לא, יש ספרדים, יש אשכנזים, ויש תימנים, אנחנו עם אחד, עם אחד אנחנו. אז למה להראות את השוני? במיוחד שהאריז"ל אמר להחמיר מי"ז בתמוז, וכן נהגו בכמה וכמה קהילות ספרדים, גם ג'רבה, גם מרוקו, בחלק מהמקומות. וכך היה אומר הרב שראו לנהוג, שלא יהיה חלילה פירודים. במיוחד שיש משפחות שנתחתנו, זה ככה, מה תגיד, אתה ככה, אתה אחרת. שלא, לא בריא, לא טוב. אנחנו רוצים במיוחד בתקופה הזאת לתקן את העניין הזה של, של כל מה שגרם לחורבן וכל השנאת חינם, ולהרבות אהבת חינם ולהרבות תיקון. אז לכן כך ראו לנהוג, אבל מי שזה קשה לו, זה לא נדבר עליו. יש עוד הלכה, כתוב שנהגו לא לישא אישה בתקופה הזאת. שוב, מי"ז בתמוז עד י' באב, ויש מחמירים בזה רק מראש חודש אב. אנחנו לא נוהגים, למה? כי זה לא מסמנה מילתא. אנחנו רוצים להתחיל חתונה בדברים טובים. אז היום שהם אלה מתחתנים בשני מניינים, שלושה מניינים, או מרפסות, וכל מיני דברים כאלה, לא צריכים אולם, לא צריך להזמין אולם, אתה לא תלוי בשום דבר, אתה יכול לעשות איפה שאתה רוצה, אז ודאי שעדיף לעשות לפני, ולא לעשות את זה בשלושת השבועות. עוד יש הלכה, כתוב שלא משמיעים שירים ומנגינות בתקופה הזאת, מליל י"ז בתמוז, גם שעדיין לא התחיל הצום, עד י' באב, לא משנה אם זה בזמר ישיר, או זה בהקלטה, או בר מצווה, או ברית מילה, שגם אז מותר רק לשיר בפה, אבל לא בכלי נגינה. גננת שמעסיקה את הילדים יכולה לשיר להם, ואם אדם שומע ברדיו חדשות או משהו, ויש איזה, גם כן, או שומע מוזיקה, אדם מתקשר לחבר שלו, שומע איזה שיר, זה לא הבעיה, כן? הכוונה שכשאדם, בעיקר, אדם שהוא הולך להתענג על הדברים האלה, זה הבעיה. אז שם צריך להיזהר בדבר הזה יותר. פעם אני זוכר שמישהו הגיע לרב, אמר לו, האם מותר לקנות קרקע מגוי בין המצרים? אמר לו, מה אתה שואל? כתוב בהלכה, אפילו בשבת מותר לקנות קרקע מגוי בארץ ישראל, אפילו בשבת. מה זה? זה מצווה גדולה. אמר לו, אבל אני אתן לו כסף. והוא מרוויח. אמר לו, זה גאולה. זה גאולה הדבר הזה. אפילו בשלושת השבועות, אפילו בתשעת הימים, אפילו בתשעה באב תלך תחתום על החוזה. אין לך דבר שמביא גאולה לעם ישראל יותר מהדברים האלה. יש, כתוב במדרש, אם הייתה לך נטיעה בידך, כן? ואומרים לך, בא משיח. אמר רבי יוחנן, תנטע את הנטיעה, ואחר כך צא לקבל פניו של משיח. למה? תגיד, המשיח הגיע. מה, זה לא יפה שאני, יש לי כעת לטוע פה שדה עם 100 שתילים, לוקח כמה שעות, אני אגיד למשיח, תחכה? מה התשובה? המשיח ישמח שתיטע. ככה הוא יבוא ויהיה לו מה לעשות. משיח לא מגיע כשהארץ לא נטועה. משיח מגיע כשהארץ נטועה, כשהעם ישראל מתאמץ. אותו דבר גם על קניית בית. אם אתה חותם על קניית בית, עסקה, קונה אדמה בארץ ישראל, אומרים לך, בא משיח, תגמור את החוזה, אחר כך תקבל פני משיח. כתוב אפילו על אירוסים. כתוב שמותר לאדם להתארס בתשעה באב.
למה? כי זה כמו לטוע נטייה. כך כתוב במדרש, שכשהיו מתחתנים, היו נוטעים נטייה. כן? באותה גמרא שכתוב, מי שמכיר את הגמרא המפורסמת, הקמצא או בר קמצא חרמה ירושלים, נכון? שם כתוב, שכשהיו נוטעים, כי כל חתונה זה כמו נטייה. זה הרבה יותר מאשר לטוע עץ. אתה נוטע עץ, יוצא לך תפוזים. אתה מקים משפחה, יוצא לך משפחות, זה ממש נטייה. יש דברים שאתה אומר, זה משיח, זה המשיח. זה שיהודים בונים את ארץ ישראל, מקימים יישובים בארץ ישראל, מקימים משפחות בארץ ישראל, יש בר מצווה, יש חתונה, יש ימולד, יש... זה הדברים האלה, זה. תנטע את הנטייה ואחר כך צריך לקבל פניו של המשיח, כי זה הקבלת פנים הכי גדולה שיש לו. מה, יבוא המשיח, יראה ארץ שוממה, חס ושלום. הוא בא לארץ ישראל, רואה, ארץ תות פריה בעין יפה, בנו בתים, זה המעלה. אז הרב סיפר שצבעים וסיידים שלא היו עובדים מראש חודש, כן? היו צובעים בתקופה הזאת, חודש אב, עד את בתי הכנסת, את הכל, ולא היו מקבלים על זה משכורת, רק את המחיר של החומר. למה? כי זה מקדש מעט. אנחנו עסוקים בתקופה הזאת בבניית מקדש מעט. זה העבודה שלנו. אנחנו את כל ההלכות האלה לומדים, כמו שהרב היה רגיל לומר, אנחנו לומדים את ההלכות האלה, הלכה ולא למעשה. למה תגידו מה? כבוד הרב, אתה רציני? מה, משיח יבוא בשבוע הזה? אין סיכוי. מה, זה מס מילים אתה משלם? מוריי ורבותיי, יש סיכוי. מה זה אין סיכוי? מה זה אין סיכוי? גם בני ישראל במצרים חשבו שאין סיכוי שנצא בתתווה וניסן. לא הכינו את המצות. בסוף זה היה. זה לא לפי הראש שלך. לא, לא, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרככם דרכי נאום השם. אומר הנביא אומר את זה בקשר לגאולה. לך יש את החשבונות שלך, הוא יש לו את החשבונות שלו. אתה יודע את החשבונות שלו. אדם לא יכול להגיד, בעיניי, מי אתה שתגיד, אתה יש לך, יכול לראות את כל החשבונות, את כל הזכויות של עם ישראל. מי יש לו את החשבון הזה? אז זה לא מס שפתיים, זה אמיתי. זה אמיתי. זה אמיתי ממש. אבל אנחנו יודעים שגם, חלילה, יכול להיות מקרה אחר. אחרי אנחנו מתארגנים, מצד אחד לומדים את ההלכות, מצד שני אומרים לעצמנו, אנחנו יודעים, רואים ברוך השם, איך הקדוש ברוך הוא עושה לנו כל כך הרבה חסדים. איך ברוך השם עכשיו יש גל ענק של עלייה לארץ ישראל. ברוך השם. איך חזרו לארץ עשרות או מאות אלפי יהודים, תושבים, מה שנקרא ישראלים שירדו, חזרו לארץ בתקופה הזאת. וברוך השם אמרו לי אנשים שיש עכשיו התעוררות של מאות אלפים של יהודים שמתעניינים עכשיו בעלייה. התעוררו. התעוררו, התעוררי, התעוררי, כי בא אורך, קומי אורי. לבשי בגדי תפארתך עמי. יהי רצון שנזכה כולנו לראות את כבוד השם עליך נגלה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. Amen.